לי יש ביצה. לי יש ראש של מתן. אוקיי. אתה יכול לספוק אותו על השולחן? כן. זה לא ראש של מתן בחיים. אוקיי, נו. תדפקי אותו על השולחן. אוקיי. אתה יכול לגרור את זה כזה על השולחן עם הצד שלה שמתחבר לתוך החשמל? כן. אוקיי. אחר כזה לגלגל את הביצה על השולחן. כן. נשמע כמו ביצה. אתה יכול לזרוק את זה כזה על השולחן? לא, ממש לזרוק. אתה תחזיק פה ותזרוק. אוקיי. אתה עוזב את זה? כן. אוקיי. את יכולה לגרד כזה את הביצה? עם הציפורניים? כן. אוקיי. אתה יכול לדפוק את הראש של המתן כמה פעמים בשולחן עם הצד שמתחבר לחשמל? זה לא ראש של מתן, אין סיכוי. חיים שלי זה ראש של מתן. זה לא ראש של מתן. זה ראש של מתן. לא, זה ארנק או משהו. ארנק? תנקוש על זה עם האצבעות כזה? זה הקייס של המיקרופונים. זה מה שאת חושבת? כן. אוקיי, אני חושב שיש לך ביצה. טוב. מוכנה? כן. 3, 2, 1. מה זה? זה מטר. איזה מזל שלא אמרת לי לרסק את הביצה. לא רציתי לרסק את הביצה כי חשבתי שזה ביצה. יופי, עכשיו אין לי לעוגת תפוזים. אוי! עכשיו ריסקת ביצה.